מרוצה מעצמך? עכשיו תוכל לשחק את המשחק שלי. ממי, כל מה שתגידי לי אני כבר יודע. צפצף בשיער, מגדיל את הסיכוי לחלות בסרטן? קודם כל, ברור שזו שאלה מכשילה. אתה טועה. מה טועה? אני לא עניתי עדיין, מה טועה? בבקשה. מה זה? איך, למה היא רוקדת ככה? אמנם נוצרו הרבה שמועות סביב הנושא הזה. יו, זה עקומה היא. אבל אין שום קשר בין צבע שיער לסיכוי לחלות בסרטן. ככה את חושבת שאת תשברי אותי? רק התחלנו. תגיד, סוהי מסרטנת? לפי מחקרים אחרונים שאני קראתי, יש מצב... טעות. את לא יכולה לשחק ככה, מאמי. אוי, מה זה, הטלפון שלך? נראה שאת מאיימת עליי? יא, מה זה, גריינדר? לא גריינדר, בוא! וואו, מה זה? לא לשלוח הודעות בגריינדר. יש פה מלא חתיכים! לא, לא תשלחי הודעות. צריכה קבועה ומתונה של סויה מקטינה את הסיכון לחלות בסרטן. לא אליו, הוא מכוער! אבל חשוב לשים לב שזו סויה בצורתה הטבעית, כמו טופו. או אדמה, זה סבבה. לא לשלוח לו הודעה, תראי איך הוא נראה. סויה מעובדת, כמו המבורגר עם חטיפים, או גלידו סויה, זה פחות סבבה. נו, יש לי שם בעיר הזאת. ו... סן. לא משחקים ככה עם חיים של בן אדם, את יודעת. תגיד, אוריאל, יש מאות סוגים שונים של סרטן? אל תגזימי מאות. מה, צדקתי? לא, בדיוק הגיעה ג'חנון שהזמנתי. מאמי, את לא מאיימת עליי עם ג'חנון, את יודעת. למען האמת, טעית. סרטן הוא שם כולל למאות סוגים שונים של מחלה עם גורם משותף. מה קשר קוטג'? סוגים שונים של סרטן מתנהגים שונה. הגילוי שלהם הוא שונה, ובאופן כללי גם הטיפול בהם הוא שונה. לא, לא אוכלים ג'חנון עם קוטג', מה את עושה? אני תימני, את פוגעת בי! את הורסת את העדה! מה זה עוד השני ציונה, תגיד, מי זה ילתה לפה? הלו? מאמי, זה הטלפון שלי והוא לא צלצל. זה יכול סושי? טוב, עכשיו את סתם מעתיקה. מה אתה, אני כבר בא. אנחנו נתראה בשבוע הבא, טוב? ביי! זה הטלפון שלי, לאן את הולכת? אל תשאירי אותי פה, נועה!